שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-13 לאפריל 2016. ירח בסרטן היום, ירח קצת רגיש מהרגיל, ירח שאוהב את המוכר על פני הזר, את הביתי על פני החיצוני. עזבו אותי אנשים אחרים, עזבו אותי מה נחשב, אני רוצה להרגיש שנוח לי. זה סוג של ירח בסרטן. דיברנו אתמול על זה שזה זמן נהדר לפנטזיה, לדמיון, לאמנות, ליצירה. הירח מצטרף לכל החגיגה הזאת היום, הוא עושה משושה למרקורי שמשושה לנפטון, ובעצם הירח משולש לנפטון, מרקורי משושה לנפטון, הם יוצרים גגון כזה נחמד בשמיים, וביחד הם מביאים לנו המון קריאטיביות. זה יום נהדר להתמסרות ליצירה, לכל דבר רוחני, לכל דבר אומנותי. זה גם זמן נהדר לתקשורת ותקשורת רגשית בפרט. אז אפשר לנצל את זה, והבוקר הוא נורא רשנתי, משנתי כזה, הוא מאוד נעים. אפילו קצת נאיבי. יש גם משושה עם יופיטר, עושה אותנו יותר אופטימיים, יותר נחמדים, יותר שמחים. החיים נראים יותר ורודים מהרגיל. אבל אז מגיע אחרי הצהריים, ואנחנו רואים שמזג האוויר האנרגטי הופך להיות הרבה פחות יציב. יש לנו מולות לפלוטו בשעה 3 אחרי הצהריים. תזכרו שטרנזיטים מרגישים הרבה לפני וגם קצת אחרי. המולות הזאת לפלוטו היא זמן מסוכן מבחינה האנרגיה שלנו. אנחנו יכולים להתרעם ולהכניס דרמה לחיים כשלא צריך, וזה זמן שיכול גם לסמן שינויים, שינויים נדרשים שצריכים להגיע אליהם ולעשות, וגם טרנספורמציה אישית פנימית אבולוציונית שלנו כנשמות. ולכן אנחנו רוצים שהשינויים האלה, הזמנים האלה שבהם אנחנו חופרים בעצמנו, מוצאים תובנות חדשות ומשנים את החיים שלנו על פיהם, יהיו זמנים יחסית חיוביים ושלבים, ולא דרמטיים מדי או וולקניים מדי. יש גם מרובה לאורנוס בלילה, עושה אותנו חסרי סבלנות, קצת מרדנים, רוצים להיות אנחנו ולשלם על זה את המחיר, לשים לב שמה, לא לקפוץ קדימה בכל מחיר, בבקשה. אבל נראה שבלילה זה כבר נרגע, יש משולש לזנב, משושה לראש דרקון, זה זמן שהוא כבר יותר מרגיע, יותר אופטימי ויותר נחמד. אז אחר הצהריים, מזג אוויר קצת לא יציב, לשים לב, שער הזמן, תכתבו על זה, תציירו את זה, תתקשרו את זה, שיהיה יום חיובי לכולנו, ותודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.